אנחנו לא באנו לכאן למעלמינו. באנו לפה לעבוד. באנו לפה להתחזק. עוד קשר. באנו לכאן כדי להיות מוכנים על כל מקרה שלא יקרה לנו בחוץ. אני כבר לא מדבר על אליפויות ארצי, אליפות מכון שתהיה לנו. אני מדבר כל אחד בשביל עצמו. כל אחד בשביל עצמו צריך להיות חזק. חייב להיות חזק. מה הולך? איך הולך? הייתה עובדת לאט ובעדינות ובאלגנטיות, בדיוק כמו שרואים אותה. אבל זה לא אומר, אם היא יפה, היא צריכה להיות עדינה. שלא יבלבל ולא יטעה אף אחד. את יכולה להיות יפה, להיות עדינה, לתת שצריך. שיבוא אלייך ברחוב שיקור, לא תרחמי עליו, הוא לא ירחם עלייך. פה על המזרון אין חברים. אין. אתה בא לפה לעבוד. ולקבל דרגה בחגורה צריך לעבוד. צריך לדעת לקבל, לדעת לתת, לדעת לכבד. אבל אתה צריך לדעת את המקום שלך פה. ואם אנחנו ניתן חגורות, מתנות, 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 מה יצא? עוד חצי שנה כולם יהיו שחורות? אתה צריך לעבוד בשביל. מה אתם עושים, אה? לעבוד בבית, לעבוד בבית ספר, לעבוד פה, להיות ילד טוב. מה אתם עושים פה, אה? תנקו את זה. והכי חשוב, תצאו אל אותם. תשכח אף פעם את השש כבוד. מה הכבוד ראשון? תצאו אותם בחוץ. כבוד שני. שלישי. רביעי. חמישי. שישי מה? כבוד? מה עושים איתו? כחול. ירוק. ירוק. כל אחד ייקח משהו. תקפלי לפעמיים, כל אחד. שימי למעלה. עכשיו. כל. מספיק, מספיק. כדאי. יפה, שב במקום. תודה. הוא יהיה פה. תנקו. עוד חגורה צהובה. זה אומר רק עם הגדולים עכשיו. זה אומר, את צריכה להיות מעל. מקום של הכוח, חשוב. בית ספר, בית, משפחה, כבוד, הכל צריך להיות פיקס. ואם את מאחרת לי לאימונים, אני לוקח את החגורה הזאת. פוס סנסי. לא מעניין אותי מה. ממש לא מעניין אותי מה. תכבדי אותי, אני מכבד אותה. אבא, מישהו צלם אבא, איפה אמא? זה וידאו. לך אתה גם, עם חגורה. מהר, מהר! וידאו כבר מצלם. הלאה. יש תמונה משפחה. מה רוצים? זה וידאו. תעבור
ככה, זה בואי נראה. קח את זה, זה מוכח. נקי שם. Pracujemy. לך תזרוק את זה לזבל.